حيشتغل. ايوه هي بدأ هي شاي بدأ. خلص هي خلص هي تعال تعال. بدأ العدد عندك يا الأحمر يا هي شغال. مسجل تاني خلاص. 7 באוקטובר לפנות בוקר, בקיני נוח'בה בעזה המצלמות נדלקות. המצלמות האלו ימשיכו לפעול עד שהמחבל שנשא אותה נפגע ומת, נפל בשבי או ברח והותיר את הציוד מאחור. יש מצלמה דרך, מצלמה דרך. חיים. כך זה מקליט. אני עדיין עובדת. תיעוד המצלמות שתראו כאן מיד הוא של חוליות שהיו בדרכן לסופה, למוצב ולקיבוץ. הן חושפות בפעם הראשונה מקרוב מה ידעו המחבלים, האם באמת היו כאלה לוחמי קומנדו מרשימים, וכמה הופתעו מההישג של עצמם. המצלמות גם חושפות לראשונה את קו ההגנה הישראלי, מי או מה עמד אם בכלל בדרכם במסע הרצח ההמוני. בחדרים האלה בעזה נשלמות ההכנות לפנות בוקר. כאן רואים את הרמות הסלולריים שחולקו לחוליות, פה את מכשירי הקשר, ושימו לב מה קורה בחדר הזה, בלב עזה, בזמן ארוחה האחרונה שמתנהלת, יש להודות, די בנינוחות. לצד התה והפיצוחים, מניח המחבל שמשמאל את השקית הזו. זה נראה לי בכלל סמים, זה הדבר הזה. קפטגון. סמי מרץ. אתה רואה? השיחה מעידה בבירור על תמריץ נוסף שניתן למרצחים. $1000 ما أعرف. $1500 لا مصاري مثلات كلنا صور فيديو بعثنا لبلال شوف يا بلال مصاري حطهم في حضن زيتي كل واحد مثلات شواتر في البنفة ساوي لكن مش في الجامعة المهم لو بعتنا الفيديو بعت الفيديو هذا قال ما دام هيك ضمننا نستشهد. מדובר פה בשני סוגי מטבעות, אחד הוא לדולרים, לגמול ושכר, על העבודה שהם אמורים לעשות, והשני כמובן שקלים, לאפשרות שהם יצטרכו להסתדר בתוך שטח ישראל. אגב, מקבלים כסף גם אם אתה נהרג במהלך הפעולה, כלומר המשפחה מקבלת כסף. זה בהחלט מעטפת שהחמאס ובעיקר הזרוע הצבאית דואגת מאוד לתת לפעילים. אחת הצינורות היותר נוחות להעברת הכספים היא באמצעות הזרוע החמאסית שנמצאת בטורקיה, בראשות סלאח חרורי, שהוא החזיר את נשמתו לבורא. מסיק בלחיר. רוצה טריקו, ופה ושם מצד שני יש פה מחשבים, יש פה חיווט שנראה שמחובר גם לדברים אחרים. במצלמה הזו מתועדות מה שנראה כמו הכנות למתקפה בתוך מבוך מנהרות. לא ברור אם הם גם מציידים את המנהרה כך שתשמש מסתור עבור המרצחים במנוסתם חזרה, או תשתית להחבאת חטופים. אללהו אכבר! אללהו אכבר! אללהו אכבר! רוח יא עמי! אללהו אכבר! אללהו אכבר! תתג'מעוש! בזריחה הם יוצאים. את האנרגיה קשה לפספס, הטקסטים דתיים מאוד. אללהו אכבר! את מתח השיגורים שביקש לרתק את ישראל למרחבים המוגנים רואים כל הזמן. אללהו אכבר! הם לא נראים מוטרדים שמישהו יטריע לגורם ישראלי על הכוח הגדול שדוהר מזרחה. להפך. דעוותכו! דעוותכו! אללהו אכבר! דעוותכו יא אخوان דעוותכו! جند محمد بالثبات والله أكبر. זה הסלו של האחים המוסלמים, כאילו אללה וואחד. טקסטים אסלאמיסטיים. כן. אגב, מאוד מאוד בסיסיים, כלומר אין כאן איזה עומק דתי מורכב, יש כאן בעיקר את סיסמת הקרב. אורל גבוה, הם נראה שהם כן על משהו, מבחינת חומרים. יש שם גם הנחיה מקצועית, אל תתקבצו, הם עדיין אוקיי, בחשבון שכנראה נפגשו, אני חושב שאחד מהדברים העיקריים, והם לא האמינו שילך להם כזה בקלות. הם לא חוששים שמישהו יראה אותם? אתה רואה שהם עושים, מדובר באירוע קולני מאוד, שאולי יעדכנו את גורמי הביטחון בישראל? צריך להגיד, מדובר פה בדקות בודדות.
כך שהיכולת שלך באמת לערוך את הכוחות ולהתכונן להתקפה בסדר גודל כזה בדקות בודדות היא די נמוכה. הם פונים לציר ג'קר שמקביל לגבול. الآن نقترب من السلك الزائد نقترب من السلك الزائد احنا معهم. כעת הם מול האתגר שהציבה ישראל, המכשול. 4 שכבות גדר, הטלטלית, גדר הגבול הישנה, תלולית האפר, ובסוף הגדר החכמה. מטען ראשון והם עוברים את גדר הטלטלית. החוליות הנוספות שמיועדות לתקוף את סופה מיד אחריהן. ادخل اصلح ادخل يا رب يا رب الله اكبر. מטען שני והם חוצים את מה שנותר מגדר הגבול השנייה באמצעות גישרוני ברזל שהביאו בדיוק למטרה הזו. מי שמלפנים כבר מפוצץ את המכשול הבא. הם חולפים דרך תלולית האפר, כי מראש בחרו נקודה שבה יש מעבר לרקם. לאחר שהחוליה הקדמית פוצצה חור בגדר האחרונה, החכמה, הם מרחיבים אותו בקלות גם עבור הטנדרים. ואז חוצים מעל הבטון התת-קרקעי, והנה הם בישראל. الله اكبر שימו לב, מדדנו מהפיצוץ הראשון עד שהחוליה חוצה את הגדר לתוך ישראל. כל האירוע של חציית המכשול אורך 7.5 דקות בלבד. המחבלים כאן לא נתקלים בשום התנגדות ישראלית במהלכן. זה מאוד מתוזמן יפה, וזה מבוסס על הרבה אימונים ומודלים. אנחנו רואים את המצלמת גו-פרו הזאת, כבר קדימה יש חוליה שפוצצת את המכשול. המכשול הזה בלי אמצעי של איסוף ואש עליו, הוא כאילו אין מכשול. לא נחתה בחטא ההיבריס ולא ביוהרה ולא בשחצנות, ותן תמיד כבוד לאויב, אבל כשאתה רואה את זה כאן, פעם אחת אין להם קסדות, פעם שנייה הנשק לא במצב של ירי, איקון לירי, הוא במצב של, אני לא יכול אפילו לקרוא למצב הזה, זה סוג של תלי כתף, זה אפילו תלי גב, אני לא מכיר אפילו מצב כזה. יש פה את גורם ההפתעה ויש פה את המסה, שהיא הייתה מה שהכריע את המערכה בדקות הראשונות. איפה שנלחמו בהם, כולל כיתות כוננות, שזה לא לוחמי על במובן של יחידה צבאית מאורגנת וכולי, הם כל אחד כפרט להוריד את הכובע, הם עשו עבודה נהדרת, אבל איפה שהם פגשו כיתות כוננות שנלחמו בהם, זה שבר את ההתקפה. למעשה אנחנו רואים פה שהם בהתקפה, ואנחנו בכלל במוד של בטש, אנחנו לא בהגנה. الله اكبر هاي ارضنا يا اخوان هاي ارضنا الله اكبر هاي ارضنا يا اخوان يا عم وضخ عليك وبعد. וזה המסלול. הם יוצאים מהאזור הזה בעזה, דרך ציר ג'קר מתקרבים לנקודה הכי קרובה ליעד על המכשול. לאחר שיחצו אותו הם תכננו את הדרך המהירה ביותר, ישר וימינה, הישר למוצב ולקיבוץ. هادي انزلوا شباب معقول ايش غلط احنا ارجع لورا ورا لا شارك راحوا אחרי שתי התברברויות הם מוצאים את הפנייה הנכונה. שימו לב לדוץ הקצר בעקיפה בין שני הצלמים. ابو المجد
أبو المجد ليش ما نخش احنا؟ תכף נחזור לסופה. נמשיך לרגע עם חוליית נוח'בה שסימנו אותה כחוליה 5. הם ממשיכים צפונה משם, נתקלים בשני חיילים ועם יתרון מספרי ויתרון הפתעה הורגים אותם. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم أنجز وعدك فيهم يا الله. היעד תוכנן מראש. הפלת אנטנה סלולרית כדי לשבש העברת מידע, סיוע וקשר אזרחי וצבאי. اوعى اوعى شوف تعال يا احمد تعال اعرضها يا حبيبي هذه اول غنيمه من هذه ثنتين يا حبيبي ثاني غنيمه الله اكبر ولله الحمد. ابو المجد ادخل جوا توكل على الله. ابو المجد كيف بدك ترجع؟ خذ الباوند لازقوا فيه. זו לא תהיה הפעם היחידה שבה האמל"ח של המחבלים לא עובד, מיושן או שהם לוקים בתפעול שלו. הם מנסים שוב. אבו אל-מג'ד! الله أكبر. وين الناس يا مجد هنا؟ בכביש אחר בעוטף חוליה 3 משתתפת במערב מכוניות. הרדיו באוטו דולק. الإعلام العبري الصهيوني يقول غلاف غزة الآن تحت سيطرة قطاع غزة. איש הרדיו העזתי לא רק מעודד, הוא מנסה להרחיב את מעגלי הרצח. هو نداء من ميدان قطاع غزة على المستوطنات. هذا النداء يصل لكل أحبابنا وإخواننا وشبابنا الملاح في الضفة الغربية على المستوطنات يا إخوة، على المستوطنات الآن. كان يحمل سكين واستطاع أن يصل إلى مستوطنة فليصل. شبابنا الملاح في 48 نحن ننتظر هبة الكرامة 2. زيارة داوود شايفة؟ חזרה לסופה. אחרי הפנייה הקיבוץ יהיה משמאלם והמוצב מיד אחר כך מימין. مش هذا الموقع. احنا غلطنا في الموقع قدمه من قبل، عدينا خسكنا خشينا. روح استنى يا جماعه. مش هذا يا عمي، مش هذا الموقع، مش هذا. נסביר, חוליה 2 היא חלק מכוח של כמה עשרות מחבלים שמיועדת להגיע למוצב. החוליה הזו שסימנו כחוליה 4 מיועדת לקיבוץ. גם הם, למרות שהיעד מולם, מתקשים בזיהוי. يا اخوان صوف المدني، صوف المدني ابو العبيد، صوف المدني وين؟ صوف المدني، صوف المدني ورا الاليات وينه؟ تنهي الكبار. זמן שיש להם, זמן שבו היה צריך לתקל אותם כבר ולהשמיד אותם. זה נראה שזה עוד יותר מטריד אותך ועוד יותר קשה לך שאתה רואה את הכוח. אני רואה את הוואקום, אני אומר את זה בזהירות, אני אומר את זה בעצינות הנדרשת, אבל היינו יכולים להשכיב שם מאות אנשים על הגדר. בחלק גדול מהמקרים הם ידעו בדיוק לאן הם מגיעים, הם גם הגיעו למקומות הנכונים, הם אפילו הגיעו לאתרים הנכונים בתוך המקומות. نقتحم يا اخوان، هاي السيارات جبناها، في بشر هنا،
والله كأنه مدنيين هذا مستوطن يا اخوان مستوطن خلينا نخش عليها طيب والله يا ريتنا نزلنا يا اخوان مستوطنين يا اخوان يلا نخش وقف شفناش هاي علي يا اخوان هناك علي ايوه الموقع علي הם נתקלים באש. זו כנראה אש של צוות כוננות עם שחר שנפרס מחוץ למוצב. הם מעכבים את המחבלים. לכוחותינו יש שם נפגעים. قدام على شوفوا الولاد بالسيارة כל החוליות נמלטות לפרדס. اطلاقنا هذا ولا اطلاقهم ضربوها انا طلعت لها ما رضيتش تضرب طب وين قادس اكلت طلق אחרי שורת ההדרים האחרונה נגלה המוצב. وينهم מה ששומעים זה רק ירי קלאץ'. זאת אומרת, מי שקצת מיומן יודע ששומעים רק ירי קלאץ', אתה לא שומע שום ירי תגובתי של M16. تعالوا فتحوا דקות לוקח לחוליה הזו מרגע שחצתה את הגדר ועד שהיא מסתערת על מוצב סופה. وين طبية في واحد بنزف مين معاه تورنيكيت وين الطبية כן, מדובר בכוח מאורגן עם סיוע רפואי. ליד השער הראשי של המוצב מתנהל קרב ארוך. חיילי הנחל שבפנים מצליחים להגן עליו שעות ארוכות. המחבלים משליכים רימונים פנימה. רואה שרמת האמל"ח היא לא גבוהה. יש הרבה מעצורים, יש גם פה מספר זריקות רימונים שלא מתפוצצים. איש הנוח'בה הזה הוא כנראה מפקד על ניסיון ההשתלטות. הוא מחלק פקודות, הם לא קוראים לו המפקד. מה שרואים אבל שהוא שולח קדימה את הלוחמים. אצלנו זה לא תמצא את זה. חיילי צה"ל לא היית רואה שמתנהלים בצורה כזאת. אין מצב, הוא היה פותח פינה, חיפויים, אין כאן חיפויים, זה מרצים באותו ציר, זה לא החיילות. אני אומר כאן, הכמות והחוסר תגובה מהצד השני מייצר את המומנטום של ההצלחה שלהם בסופו של דבר. זה לא לוחמים דגולים. זה אגב אחד מהכלים הכי פופולריים של חמאס, RPG מסוג TBG. האיכות הגדולה שבו היא היכולת חדירה שלו לתוך הכלים הישראלים, והדבר הזה מיוצר בעזה על ידי חמאס. אני יודע שבמקומות שהם פגשו, למשל החבר'ה של גולני, איפה שהיו ונלחמו, הם עשו שם, הורידו הרבה. בינתיים חוליה נוספת מנסה לאגף את הבסיס מימין ולחדור למוצב מהפשפש האחורי. شمال
بلغوا يا اخوان ورا هنا حط القنبله هنا وشرب المقدم من هنا دير بالك في قنبله فلتت ما فقعتش. الله اكبر فتحنا قدم מי שנראה כמפקד האירוע מגיע. فتح الباب الآليات. מה שרואים פה זה שני נגמשי מרגמה שמונעים ואין להם צוות. בדרך כלל התקפות מהסוג הזה הן מגיעות בהתקפות עם שחר. אם תגידי לי שעכשיו החיילים לא נמצאים פה כי הם נלחמים ביישובים, אז אני אגיד לך זה בסדר. אתה רואה שזה מחנות ולא מוצבים במובן של קו מגע. זה פשוט כמו בסיס במרכז הארץ מבחינת ההתנגדות ומבחינת עמדות לחימה. אבו האב الجسم على البواب اللغات الجسم على البواب اللغات זה בטריקים מעשר גנב. הם נכנסים לאזור המגורים, הוא כמעט ריק. רוב החיילים שבמוצב נלחמים בחדר האוכל. חלק גדול מהם עם פציעות גם קשות. إذا تشرب اشرب تعال تعال اشرب هذا تشربنا يا اخوان جند مين قول يا طيب حاول تقتلوه طيب حاول تقتلوه راح نقدم يلا انا قنبله وقادم عليه صورت بعد قنبله معاك فقعت خد كمان واحد خد. הצלם הוא זה שנותן רימון חלופי. הוא נקלט אצל הצלם של חוליה 6. خشرات لازم نقدم مش عارف. צלם 6 בעצמו נקלט כאן מביט בראי. يا عادل مش وقت التصوير يا عادل هذا استلمناه من موقع اليهود من موقع الصوف العسكري. الله اكبر والله صور بعدت خلاص حرام خلينا نقتلهم ההתעסקות בתיעוד וכנראה בדרישה של המפקדים שנשארו מאחור בעזה לתמונות תעמולה גורמת כל הזמן למריבות. هاي يا عمي في بارود زياده بدل الاتفاق صور هنا بصور شغاله ببعت قاعد والله ببعت يا عم قاعد يا بيان من ابو جعفر طيب من طرفك رسالة أخيرة طرفنا זה מכשירי הקשר הטקטיים שמשמשים את הזרוע הצבאית של חמאס, סוג של ווקי טוקי, של הטווחים שלהם הם כמה קילומטרים, הם משמשים אותם כבר הרבה שנים את החמאס. לפי כל מיני תחקירים ודיווחים, בעיקר במדיה הזרה, 8200, יחידת ההאזנה הישראלית, הפסיקה להאזין לקשר הזה, שהוא כנראה גם הקשר ששימש אותם בתרגילים לפני המתקפה, וכאמור, במהלך המתקפה זה אמצעי הקשר המרכזי. החיילים שלנו מתבצרים ונלחמים כאן בחדר האוכל, רובם כאמור פצועים. הם מצליחים להרחיק את המחבלים למרות שיש להם תחמושת מוגבלת.
כוח שובץ דובר עברית. זה לא עולה בידם. אני חושב שבהתנהלות נכונה, גם אם היה פה כוח קטן, הוא יכל להתמודד עם 30 מחבלי נוח'בה. אני חושב שהסיפור הגדול הוא הפתעה. כל יחידה שהיית לוקחת, יחידה לוחמת, לא הייתה רואה תמונה כזאת. הם היו תופסים פינות, היה חיפויים לאחור, אין כאן חיפויים בכלל לאחור, הם לא פרדים שמישהו יפתיע אותם מאחור. בכוחות מיומנים, דווקא השקט הזה אמור להטריד אותך. איפה? איזה דלת? קדם! ואכן עם הגעת סיוע של גדוד קרקל שחסם מסביב הגעת מחבלים פנימה, כוח צה"ל! לוחמי שייטת שתיארו מתחם בתוך המוצב, תמונת המצב משתנה, המוצב בשליטה מלאה. מחבל בפנים, ירה מהחלון. 12 מהמחבלים שראינו חוסלו, ו14 מהם נכנעו והסגירו את עצמם. תראו בבוקר! אנחנו באים! תגידו שמו ישראל! נקי פה? פה נקי. כנס איתו. טיפול ראשוני, יש מי שצריך משהו? 14 מחיילי המוצב נפלו בהגנה עליו, בעדיפת המחבלים ובעיכובם בדרך למוצב, וגם בלחימה עיקשת ביישובים שליד. انزل اهدى. בזמן הלוחמה בבסיס, חוליה 4 פנתה מהכביש אל עבר הקיבוץ. ايش الغرفة ما نعملها؟ امسك. ארבעת המחבלים על 2 אופנועים נאבקים עם השאר. ها بدها تاخ ابعد. على الفاضي بنكسر ايش؟ يلا ها اهدوا. ايش وين؟ ابعد يا ابني. وين في حدا؟ لا حرجين. בניסיון לבלום את המחבלים נהרג חבר כיתת הכוננות עידו חוברה, זיכרונו לברכה. חוליה אחת מתארגנת בממ"ד. ليش مستقلين على قدك؟ ساعة شايل انت مش حارس ايش فيك؟ انا تعال הם מתחילים לשוטט בשבילים, כולם בממ"דים. وين احنا لازم نروح الجيت؟ ما فيش حدا. معقول 200 واحد في صدوق. طب وين دخلوا؟ وين الملاجئ؟ وين الملاجئ؟ נראה שצמד המחבלים לא מבין שהממ"דים הם בבתים ובתוכם התושבים. לא כל היחידות של חמאס, כל הגדודים, הם באותה רמה. יש גדודים שהם ברמה מבצעית וגם עם ניסיון מבצעי יותר מוגבל. במקרה שלהם זה נדמה לי חטיבת ח'אן יונס, ואתה רואה שוב פעם את רמת המיומנות היא פחותה, וחטיבת צפון העיר עזה, מחטיבה רנדור, עלי רחמו, מה שנקרא, מח"ט מאוד רציני, ואתה רואה שגם כוחות הנוח'בה שלו מיומנים. ايه فيديوهات ايش؟ قيم هاي في الجبات. خلاص يلا يا حبيبي يلا ولع
قلبتها؟ تمام. لا بس شفتها بتصور تاني. بتصور يلا. هاتوا. اسحب. במסע הרצח שלהם הם יורים בשני חברי קיבוץ למוות, בברנרד כהן ובאופיר ארז זיכרונם לברכה, אז הם מחוסלים. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. צריך, יולן, ממש להיכנס לתוך העולם, כמעט הייתי אומר, לראשים של אנשי הנוח'בה. הם למעשה מ-day one של התפקיד שלהם, מולכים לזה שהשהדה, הסיפור של הקרבה של עצמך למען היעד, הוא הדבר הבסיסי. מה שאנחנו רואים זה תוצר של שנים, של שטיפות מוח אינטנסיביות, אינדוקטרינציה מאוד מאוד חריפה של חמאס, את הפעילים שלה. ללוחמים עצמם, הציון הוא לא גבוה, עד נמוך, אפילו נמוך. יחד עם זאת, בהיבט המערכתי, האופרטיבי, הציון הוא מרשים. זאת אומרת, היכולת שלהם להפעיל מערכת שלמה כזאת, של בו זמנית, הטסת רחפנים לשיתוק מערך האיסוף שלנו. רחפן ממונע עם אנשים שלמעשה כבר מעסיקים את העומק. ובמקביל לכל זה, ירי תלול מסלול בהיקף חסר תקדים. בחסות כל הדבר הזה נע הכוח העיקרי. זה בהחלט תיאום שמחייב רמה גבוהה. אני חושב שיש פער גדול מאוד בין השביעי לאוקטובר, צה"ל שנתפס, סליחה על המילים, עם המכנסיים למטה, בשביעי לאוקטובר, לבין צה"ל לאחר מכן, דגש על התמרון הקרקעי, הסיבה הכי כאוטית שהייתה אי פעם בעולם, בגודל, בעוצמה, בתת קרקע, אין מקבילה לזה בעולם. צה"ל עושה עבודה מצוינת.